Martina, Ora si dura. Ma ok. A te racket? Abbiamo un kite. Wow, è shellow. Shellow metorato. Why is that fault? You. מה
ממה זה נובע, מה נגרם, מה הסיבות, כבר מסכימה איתי. בקיצור סתם אני לא צוחקת, באמת לשמור על הפה, מסכום שאת פחות לדבר על בני אדם. מה זה נותן לך, כאילו להוריד מישהי אחרת ולהעלות לעצמך, כאילו, רק זה מה שאת שווה, רק כשאת מורידה למישהי, אז כאילו את מרגישה כאילו זה. בואי בלך. אני לא אסתום. אני גם אעשה את זה סרטון בטיקטוק, חכו. אני פשוט, קצת שקט, תצא מעליי, ואז יש שקט. בקיצור, אז בנות ישראל, לשמור על הפה זה חשוב. שמירת הלשון מבן אדם לחברו, אם לא מוכל, לא מוכל. לא כל מה נתנו. בקיצור, בן אדם לחברו השם לא מוכל. וחבל להיות עם עבורות כאלה. זה לא שווה את זה. ולשון הרע מדבר עליו. סתם באמת אני צריכה להתחיל, כאילו, תשמעו, אני עובדת בציפורניים, וזה אחד החולים. כן, זה אחד הדברים שהכי הכי כאילו חוץ, את יושבת שעה וקצת כאילו מול הכוחה ופשוט אין לכם, זה חוץ מריחולים וכאילו ואני פשוט כזה משתדלת להגיד את נגידה תגידי שמות ודברים כאלה, ספרי הכל טוב, לפעמים כאילו רוצים, ואני לא רוצה לדבר ולספר בשביל אבל כאילו בלי שמות כזה, שאני לא פתאום איפלט לי ליד איזה מישהו עשה את זה מבינים, חשוב לשמור על הפה. אמרו לי על איזה אחת שהיא כיבושתי עליה בתורה, התחילו להגיד עליה דברים ודברים כאלה. ואני אומרת כאילו, מה קשור? או שבאת אותה מתחלתי עכשיו, לא יפה בטח. קיצר כל עוד, גם אם אתה יודע שזה נכון, זה נכון. לא, זה משגע אותי, מה? אנשים צריכים להשתנות, הדור שלנו מסריח, מגעיל, גועל נפש. גם בנים וגם בנים. באמת שגם אני וגם בנתה ממש מזודים. כל הבנים היום בוגדים בכל הבנות, לא מסתפקים באף בחורה ולא נאמנים. לא כולם בבנת ובנת היום על ההיסטוריה. חמש דק, חמש. מה עכשיו? מה עכשיו? תתבייש. את לא יכולה להגיד בלעדיי. תשחקי. חיים עליי. בקיצור, אז אני סוגרת את הלייב. תשמרו על הפה הגדול שלכם. בבקשה. לא לדבר הרבה. דברו על דברים חכמים. כן. ומשמעותיים. ובקיצור, אין על יצור. ויובל לוי. לוי. יובל, את יפית. אוקיי, חברים. עובד. אז אני הייתי נועה, אתם הייתם אתם. ואיך קוראים לך? בואו. יובל, תגידי לה איך קוראים לך.